שלום לכם וערב טוב, מהדורה מוקדמת ליום שלישי. אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7. בהמשך נדבר על אכיפת תנאי התו הירוק בבתי עסק, האם המשטרה צריכה לאכוף את ההנחיות או שאולי פקחי העירייה. נדבר גם על השקרים של ארגון שוברים שתיקה ותביעות הדיבה שהוגשו נגדם, וגם נהיה עם המלצה חמה לאזור לטייל בו בסוף השבוע, שווה לכם לחכות. אבל לפני הכל אנחנו מתחילים עם הדיווחים. ממש בשעה זו דוקטור שרון אלרועי פרייס מכנסת למעשה מסיבת עיתונאים, אז בואו נצטרף ונשמע את מה שיש לה לומר. יותר דברים עם תו ירוק ולהסתמך על זה שהמקומות האלה שאנחנו פותחים אותם יהיו עם סיכון יותר נמוך לתחלואה, ולכן אנחנו מאפשרים התקהלויות יותר גדולות בתנאי תו ירוק. אז כן, בהחלט, זה משהו שמשרד הבריאות הוביל לפתיחה של המשק, לחיים לצד הקורונה, בצורה בטוחה. שאלה נוספת של קטי דור. יש קושי לאכוף את התו הירוק, ויש הפרות ועיגול פינות של הציבור בעלי העסקים לגבי ההנחיות והתו הירוק. עד כמה אתם מוטרדים מכך, ומה המשמעות של התחושה בציבור שהקורונה מאחורינו? אז קודם כל חשוב להגיד, הקורונה לא מאחורינו. הקורונה פה, אתם רואים גרף עם מספר נפטרים, או ראיתם מספר חולים קשים, זה עדיין פה, אנחנו עדיין צריכים להתמודד עם זה. וגם אנשים שחוסנו ואפילו מחזיקים בתעודת מתחסן, עדיין יכולים, בשיעור יותר נמוך, אבל יכולים לחלות, ולכן אנחנו ממשיכים עם המסכה, עם הריחוק החברתי, ולעשות את הדברים באמת בזהירות. אנחנו לא רוצים לעשות קפיצות גדולות מדי, ולמצוא את עצמנו עם תחלואה גבוהה. אז הבסיס לזה הוא באמת של כולנו. לא יכול להיות שוטר ופקח בכל מקום, בכל מסעדה, בכל חדר כושר שפותח בתנאי תו ירוק. אז האחריות היא עלינו. גם האנשים שמפעילים את המקום הזה, להפעיל אותו בתו ירוק, וגם האנשים שבאים להתאמן, לראות אירוע תרבות, לאכול במסעדה, באמת לעשות את זה עם התו הירוק. אם אנחנו לא נשמור על עצמנו, אנחנו לא נוכל להתקדם בפתיחות ובהגדלה של הכמויות, כי פשוט תתחיל תחלואה. אז הבסיס לזה זה פתיחה בטוחה שמבוססת על תו ירוק, ועל זה באמת צריך לשמור כל אחד מאיתנו. ענבר טויזר, N12, האם בוחנים קיצור, ביטול או הקלה של הבידודים לתלמידים במערכת החינוך? בידוד שמישהו שבא במגע או של חולה הוא בידוד. בידוד הוא בידוד הוא בידוד, לא עושים קיצורים. אנחנו כן מנסים לראות איך בתנאים החדשים במגפה הזאת, שבה רוב התחלואה תהיה בילדים ובאנשים לא מחוסנים, ובילדים זה יותר מורכב כי הם גם לא יכולים להתחסן, איך אנחנו מנסים לייצר תנאים שבהם הילדים יכולים להמשיך ללמוד. זה לא קשור לקיצור בידוד, אין טעם לעשות בידוד של 3 ימים במקום של 10 ימים, יש משמעות ל10 ימים של בידוד, אבל אנחנו כן בודקים מתווים שמבוססים על בדיקות מהירות ועל דברים נוספים, כדי לראות איך לשמור את מערכת החינוך פתוחה, ושיהיו כמה שפחות ילדים שמלכתחילה יוצאים לבידוד. מיטל יסור, ישראל היום. לאור המגמות המעודדות של ירידה בתחלואה ועדויות להשפעת החיסון והעובדה ש85% מבני 60 ומעלה מחוסנים, האם עדיין לגיטימי לדבר על הגבלות בפסח או הגבלות בכלל? אני לא חושבת שצריך כרגע לדבר על הגבלות בפסח. קודם כל, פסח הוא עוד חודש, וכולנו יודעים כמה זמן זה חודש במגפת קורונה. הרבה דברים יכולים להשתנות. אם נתוני התחלואה ימשיכו ככה, שאנחנו נמצאים במצב יציב של מאומתים, הלוואי וגם יורדים, אבל נמצאים במצב יציב של מאומתים, מקדם הדבקה שהוא אחד או פחות, וכמות חולים קשים וקריטיים שהולכת ויורדת, לא יהיה צורך בהגבלות. אבל הבסיס הוא באמת על כל אחד מאיתנו, לשמור על התו הירוק, לשמור על המסכות, לשמור על הריחוק. בדרך הזאת היא לא נצטרך להיות בהגבלות בפסח, וזה באמת אחריות של כולנו, כולנו יכולים לעשות את זה ולהגיע למקום הזה שיהיה לנו חג נורמלי. שאלה נוספת מיטל יסור. ראש הממשלה הודיע לאחרונה שנצטרך להתחסן כל חצי שנה. מה ידוע עד כה על תוקף חיסוני הקורונה? מה עמדתך ועמדת המשרד בנושא? אז לא ידוע הרבה על תוקף החיסונים. זה חיסונים חדשים, ולכן אנחנו לא יודעים כמה זמן הנוגדנים מחזיקים. מה שאני יכולה להבטיח לכל הציבור בישראל, שההחלטות של משרד הבריאות תהיינה החלטות מקצועיות שמבוססות על מידע מקצועי בספרות המקצועית. זאת אומרת, אנחנו עורכים מחקרים לראות כמה זמן נשארים נוגדנים בגוף של אדם אחרי שהוא חוסן.
גם אנחנו עושים את המחקרים האלה, בטוחה שגם גורמים אחרים, ועל פי זה תתקבלנה החלטות, האם צריך לחסן אחרי חצי שנה, אחרי 8 חודשים, אחרי שנה, אנחנו עוד לא יודעים את זה. אבל כל החלטה שתתקבל, תהיה מבוססת על ספרות מקצועית, שתסביר למה אנחנו מקבלים את ההחלטה הזאת. בדיוני הוועדה המייעצת לחיסוני קורונה, לא הייתה תמימות דעים בנושא של חיסון מחלימים. ניתן כי אין מספיק עדויות להדבקה חוזרת אצל מחלימים, ושמתן חיסון למחלימים במנה אחת מנוגד לפרוטוקול של פייזר. מדוע חשוב אם כך לחסן מחלימים? קודם כל, מתן חיסון אחד לא מנוגד לפרוטוקול של פייזר. פייזר לא בדקו את זה על מחלימים, ולכן זה לא מנוגד לפרוטוקול. פייזר עשו בדיקה על אנשים שלא חלו, ואמרו, הפרוטוקול שלנו הוא לאנשים שלא חלו, דורש שתי בדיקות, שני חיסונים, ביום 0 וביום 21. ואכן, לפי זה אנחנו פועלים. בשיקול של חיסון מחלימים נכנסים כמה דברים. קודם כל, האם יש לנו מספיק חיסונים? לשמחתנו יש לנו. הדבר השני זה, האם יכול להיות שעם הזמן תהיה ירידה בכמות הנוגדנים? מסתובבים בינינו אנשים שחלו במרץ ובאפריל שנה שעברה, זה כבר כמעט שנה, לפעמים יותר אפילו אם הם חלו קודם, והסיכון הוא בכל זאת סיכון שרמת הנוגדנים תלך ותרד. זה נכון שאנחנו לא יודעים עד הסוף מה הסיכון בדיוק ומה רמת הנוגדנים שנחשבת מוגנת, זה בדיוק חלק מהדברים שאנחנו בודקים עכשיו, אבל עם כניסה של וריאנטים שיכול להיות שעלולים להדביק מחדש אנשים שכבר חלו, כמו למשל הווריאנט הדרום אפריקאי, שיש חשד כזה, רצוי שאנשים מחלימים, תהיה להם את האופציה לפחות לבחור האם הם רוצים להתחסן או לא. ולכן משרד הבריאות מאפשר את זה. כשלא היה מספיק חיסונים, אמרנו, אנחנו מתעדפים קודם את האנשים שלא לא חלו, ואנחנו רוצים שהרמת המוגנות תהיה גבוהה בכל האוכלוסייה, ולמחלימים יש רמת מוגנות בהחלט. עכשיו שיש לנו מספיק חיסונים, ואנחנו רואים וריאנטים שנכנסים שעלולים להדביק אנשים שכבר חלו בעבר, חלקם עברו מספר חודשים מאז שהם חלו, אנחנו מאפשרים גם למחלימים להתחסן במנת חיסון אחת. אדיר ינקו ויינט, האם מגבלות ההתקהלויות? כן, כך ממש עכשיו דוקטור שרון אלרועי פרייס בהודעות או בהצהרות לתקשורת. ואנחנו רוצים להמשיך לשאר ענייני היום ולעבור לכתבנו הללי ביטון רוזן שנמצא בכנס הציונות הדתית שם באילת ולקבל ממך הלל מידע ראשוני האם מתקיימים מאמצים להשבת עצמותיו או לחיפושים אחר אלי כהן בסוריה. ערב טוב ליטל, אם כן התפתחות משמעותית, ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו מאשר הערב כי קיימים מגעים מול הסורים וגם בתיווך רוסי להחזרת שרידיו של לוחם המוסד אלי כהן זכרו לברכה. על פי הדיווח הזר שמתקבל הערב, הוא עבר מסמך או פריט לבוש אל מדינת ישראל בכדי לבחון האם באמת יש התאמה בין הדברים. דיווח שלנו מערוץ 20 לפני מספר שבועות, גם הוא נשען על דיווח של תקשורת זרה, אומר שהרוסים פועלים רבות על מנת לחפש ולמצוא את שרידיו של לוחם המוסד לשעבר. אם כן, ראש הממשלה מאשר הערב את הדברים. ומהדיווח הזה אנחנו עוברים לדיווח כאן בפוליטיקה הישראלית. הערב שלמה בוחבוט, ראש עיריית מעלות לשעבר, הוא מודיע על תמיכה במפלגתו של גדעון סער, מפלגת תקווה חדשה, אבל פרט מעניין שמה לעשות הארכיון זוכר הכל. לפני כ-5 שנים אותו שלמה בוחבוט נמצא ברמאללה, הוא מבקר את אבו מאזן, יושב ראש הרשות, ולא רק שמבקר את יושב ראש הרשות, גם פוקד את קברו של רב המרצחים יאסר ערפאת, יימח שמו, חוזר מאותו ביקור ואומר שהיה ביקור בהחלט מעניין, הוא מסקרן, אבל מה שמעניין לא פחות זה התמיכה המפתיעה של איש מפלגת העבודה לשעבר בגדעון סער. אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב. במידה וגדעון סער ככה ירצה להגיב לדברים, אנחנו כמובן נביא אותם אליכם. עד כאן ליטל מאילת. תודה רבה לך, הלל, תודה. אנחנו לעניין הבא. לראשונה מאז פרוץ הקורונה מתקיים היום טקס סיום מסע כומתה בליווי ההורים בחטיבות גולני והצנחנים. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, אני מניחה שזו התרגשות גדולה להורים.
כן, בהחלט התרגשות גדולה מאוד להורים, גם התרגשות גדולה מאוד למפקדי החטיבות הללו, גם חטיבת גולני, גם חטיבת הצרכנים. והערב הזה, כאשר אתה שומע את מפקד חטיבת גולני, סגן אלוף שמעון בסיסו, כאשר הוא מדבר על הסיום הזה, על האירוע המיוחד הזה, הכל כך מרגש מבחינתו, מבחינת ההורים, כאשר הורים הורשו לראשונה אחרי שנה להשתתף בטקס הזה שסיום מסלול, סיום טקס קבלת הקומטה, 50 קילומטרים הלכו הלוחמים הללו של גולני, מצומת מגידו ועד צומת גולני, איך לא, ובסופו של דבר ההורים מקבלים אותם. צריך להזכיר ולומר שמדובר בהורים מחוסנים, מדובר בחיילים שקיבלו את התו הירוק, שהתחסנו כבר פעמיים, כל אלו הורשו להיות בטקס, והם, על פי הנהלים של צה"ל, גם מורשים להיפגש עם ההורים שלהם, בני משפחותיהם, כפי שאנחנו יכולים גם לראות. טקס מקביל גם בחטיבת הצנחנים, גם הם מסיימים את מסע הקומטה שלהם עם הורים, וזה בהחלט בצה"ל נקודת ציון ונקודת מפנה, כי מאוד היה חשוב לצבא להראות עד כמה הקשר הזה שבין ההורים, בין המשפחות לבין החיילים, הוא קשר שלא נגמר ברגע אחד שהילדים הללו הולכים לבקום. ואיך סיכם את מפקד בח הלוחמים של גולני? עד הניצחון. זאת ההגדרה של גולני, זאת תוואי הניצחון של גולני, זה גם תוואי הניצחון הראשון לפחות, הפעם הזה והערב הזה של גולני, כאשר הם מתאחדים בבני משפחותיהם עם סיומו של מסע קופתה, כן. 50 קילומטרים, ועם ההורים שלהם. מרגש כל כך. חזרה לשגרה גם בצהל. נכון. קובי פינקלר, תודה רבה. בימים האחרונים הוציאו מספר רבנים מובילים בחסידות חב"ד מכתבי תמיכה למפלגות שונות, חלקם ליהדות התורה, חלקם דווקא לציונות הדתית. אז מה קורה בחסידות חב"ד ולמי יצביעו החב"דניקים? קובי בורשטיין, בוא תעשה לנו סדר. ערב טוב ליטל, כמו שאמרת, מספר רבנים שונים הוציאו בימים האחרונים מכתבי תמיכה למספר מפלגות שונות. אבל בשביל להבין מה קורה ביהדות התורה, בחב"ד צריך לחזור קצת אחורה. בחסידות חב"ד באופן עקבי, בדרך כלל, לא מורים למי להצביע. הכלל הזה הופר פעמיים, בפעם הראשונה ב-89, אז אגודת ישראל ודגל התורה נפרדו, ובשל החשש שהמיעוט החסידי לא יעבור את אחוז החסימה, הרבי מחב"ד הורה להצביע לאגודת ישראל, שסימנה כמו אז היה, אז כמו היום היה ג'. הכלל הזה הופר פעם נוספת ב-96, אז הייתה הצבעה ישירה לראשות הממשלה בין נתניהו לשמעון פרס, ומרכז בית דין רבני חב"ד הורה להצביע לנתניהו. מאז אין הוראה למי להצביע. יש, הרב לפני שהוא נפטר אמר שיש חוב קדוש להצביע למפלגה החרדית ביותר, ומאז ועד היום נחלקים החסידים מי המפלגה החרדית ביותר. מבחינתם החרדית ביותר זה כמובן המפלגה שמחזיקה בשלושת השלמויות של תורת ישראל, ארץ ישראל ועם ישראל, כשכל אחד מהרבנים בא ואומר דווקא המפלגה הזו היא נחשבת החרדית ביותר. נציין שגורם רשמי בחב"ד, שמונה על ידי מרכז רבני חב"ד, בדרך כלל עד היום לא הורה למי להצביע. כן, מעניין מאוד, ואנחנו לא יודעים למי הם יצביעו, ואנחנו יודעים למי הם לא יצביעו, כנראה לא ליאיר לפיד שממש תקף אותם במערכת הבחירות האחרונה. קובי בורשטיין, תודה רבה. תודה. עכשיו עניינים כלכליים, הכנסות המדינה ממיסים ירדו בשנה החולפת ב-5.5% בלבד ועלו ב-3 מיליארד שקלים. על פי התחזית, ארז סדוק, פרשננו הכלכלי, זה טוב לנו, זה רע לנו, בוא תסביר לנו. כן, ערב טוב. קודם כל זה מצוין לנו, זה ממש מצוין, זה מראה את מה שאמרנו כל הזמן, שהמשק בסופו של דבר עבד. משק קורס, הכנסות ממיסים צריכות לקרוס גם. ההכנסות ירדו בפחות מ-6%. הצפי להכנסות ממיסים היה 330 מיליארד שקלים, 311 מיליארד, זה הצפי לפני הקורונה, כן? 311 מיליארד שקלים, זה מה שנקבע, אפילו יותר, ב-3 מיליארד יותר ממה שציפו בעקבות הקורונה, וזה מראה באמת שהמשק עבד. אנחנו דיברנו על כך שבנק ישראל הראה איך בסגרים שהיו, המשק עבד בין 80% ל-90% מהמשק עבד גם בסגרים.
הגענו אפילו ל-95% עבודה בין סגר לסגר כשהיו הרבה מגבלות. כן. בסך הכל, כל נושא האירוח והמסעדות שלא עבדו, התרומה שלהם גם למשק, גם להכנסות המסים, היא נמוכה יחסית. גם אותם מובטלים לרוב אלה אנשים עם הכנסות נמוכות שלא מגיעים לרמת מס או שמשלמים מס מאוד נמוך, הם לא, זה לא הזיק בעצם למשק להכנסות ממסים. מה שזה אומר ליטל בשורה התחתונה, נכנס הרבה כסף, אפשר היה לממן את החלט ודמי אבטלה ואת המענקים לעסקים, ולצאת באמת לצמיחה הצפויה ב-2021 במצב הרבה יותר טוב מרוב מדינות העולם, גם ממה שאנחנו חשבנו. ארז צדוק, תודה רבה לך. תודה. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך ננסה לברר מי אמור לאכוף את תנאי התו הירוק בבתי עסק, האם זו המשטרה או אולי דווקא הפקחים של העירייה. יאיר קראוס ואבי ילאו ילוו אותנו בחלק הבא. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ומצטרפים אליי שני הפרשנים שלוו אותי המשדר הזה, יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שבדרך כלל אנחנו רואים אותך אי שם מהצפון מדווח לנו על הקורונה, מה שלומך? מצוין, ערב טוב. ועכשיו אתה סוף סוף איתנו כאן בשידור כפרשן. יש לה קצת של הקלה. כן, ומצטרף אלינו גם אבי יאללה, הוא אקטיביסט ויזם חברתי, מה שלומך? שלום ליטל. אתם כבר מעודכנים בתשדירי הבחירות שהתחילו עכשיו, יצא לכם לראות קצת? יצא לי לראות כמה. בוא נגיד ככה, אם לא מפתיעים, לא מחדשים יותר מדי, מאוד חוזרים על עצמם, אין חדשות. האמת שאני מאוד אוהב לראות אותם, אני זוכר כל מערכות הבחירות האחרונות, בכלל מאז שאני ילד, שאני מתכנסים סביב מדורת השבט לראות את המטורללים עם המפלגות האזויות שמבקשות להתמודד ולהביע את הקול שלהם, וזה דווקא כיף. לרוב הסרטונים האלה שנונים, לרוב הם מצחיקים. אני מאוד נהנה, למרות שאין ספק שעבד על הנושא הזה הקלח, אנחנו כל כך בשנות ה-90 וה-80 היום כשכבר יש טיק טוק ואינסטגרם ופייסבוק לייב, כאילו זה מרגיש קצת מיושן, לא? זה מאוד מיושן, כאילו בעידן שהיום שכל אחד יכול להעביר את המידע באמצעות טוויטר, פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, כאילו התשדירים האלה זה משהו מאוד מיושן כל כך, שאני לא יודע למה ממשיכים לעשות את זה. האמת שזה הרבה יותר רחב, אנחנו זוכרים את רק מסוף השבוע האחרון, מיום שלישי, שבוע שעבר, כאשר נתניהו הגיע לעשות סטנדאפ, והשופט של בית המשפט, השופט של ועדת הבחירות, פשוט פסל את השידור בגלל שזה תעמולה מבחינתו. כל מותר לעשות תעמולה באינטרנט, בדיגיטל, רק בטלוויזיה הקדושה אסור לעשות חלילה תעמולה. לא מה שקורה אצל אופיר וברקו, זה לא תעמולה פתאום. אבל כל הדברים האלה הם כל כך נכונים לבוא ולומר מה מותר לשדר ומה אסור לשדר, כאשר האמת שהרוב נמצאים בדיגיטל, בכלל אנחנו יודעים שהציבור נמצא בדיגיטל, גם לא מעט אנשים צופים בנו ברגעים האלו דרך הדיגיטל, ולאו דווקא דרך הטלוויזיה המסורתית. נכון, נכון. אז בואו באמת נתחיל עם ענייני היום. כשבאנו להפעיל את זה כרגע, כשאנחנו עדיין עם לא מעט מאומתים ארצי, בין 3,000 ל-4,000 מאומתים מדי יום, זה אומר שרוב מערך הבדיקות כיום הוא בשימוש לאותם מאומתים, לאנשים עם סימפטומים, למגעים שלהם, ולכן במצב הזה כרגע אי אפשר היה להשתמש בבדיקות ה-PCR כדי לפתוח תווים ירוקים, כי זה פשוט מה שזה יגרום לזה שכל המערכת בדיקות שלנו תהיה מוצפת באנשים שרוצים להוציא תו ירוק לפעילויות היום-יום, ובסופו של דבר, הזמן שלנו מביצוע בדיקה עד התוצאה יעלה ל-48-72 שעות, כי פשוט יהיה הרבה עומס במערכת, ואז אנחנו לא נצליח לטפל בחולים, לא נצליח לזהות מוקדם מגעים וכולי. כן, אז מערך הבדיקות המהירות הוא עדיין לא מספיק טוב עבור שימוש בבתי עסק ובמשק כולו, כך אומרת שרון אלרועי פרייס. אולי נתחיל איתך, יאיר, בתור כתב בריאות, איפה זה עומד כרגע, תוך כמה זמן יהיה מערך בדיקות מהיר? סליחה, מערך הבדיקות לא צריך להיות בפול קפסיטי, ולא צריך לאפשר את הגחמות של אותם מתנגדי חיסונים, פריבילגיים שמחליטים להיות עלוקות על הגב שלנו, והם אומרים, אתם תתחסנו, אתם לא תסכנו אותנו, ואנחנו לא מוכנים להתחסן נגד קורונה. לא ייתכן שאני, מהתקציב של המדינה, מהכסף של המיסים שלי, יממנו את אלו שלא מוכנים להתחסן. מי שלא רוצה להתחסן ורוצה להיכנס למסעדות, לאירועים, לחתונות, לפאבים, לא משנה לאן, לבתי קולנוע, יבוא, יתכבד, ישלם עבור את עלות הבדיקה, וימצא נקי ושלילי לקורונה, יתכבד להיכנס. לא אני צריך לממן את הבדיקות הללו.
כן, אבי, איפה אתה על הסקאלה הזאת שבין האם אנחנו צריכים לממן בדיקות, או שמהצד השני גם אי אפשר ממש להגיד למי שלא מתחסן, אתם לא נכנסים לשום מקום יותר? תראי, בתור מישהו שהלך והתחסן, ואני חושב שאני מאוד קורא לאנשים ללכת להתחסן, אני חושב שזה סופר חשוב, סופר משמעותי, ואם אנחנו באמת רוצים לצאת מהתקופה המופרעת הזאת, מהשנה המשוגעת הזאת, אני חושב שאנשים צריכים ללכת להתחסן, ויחד עם זאת אבל, אני מתנגד בטח לכל הנושא של לכפות על אנשים, אני חושב שצריך לעודד אנשים ללכת להתחסן, כן. צריך לעשות אקסטרה של דברים, לתת תמריצים, אבל יש פה, אני חושב שיש שיח שבעיניי מאוד מאוד בעייתי, מה? שבשם החרדה הזאת, לעניין שאנשים צריכים להתחסן, פוגעים בזכויות יסוד של אנשים, וזה בעיניי לא מתקבל על הדעת. הזכויות יסוד שלך הן מלאות עד שאתה פוגע בי. זכותך לקפוץ מהקומה השלישית מהחדר. אני לא יכול למנוע ממך לקפוץ מהחלון, אבל אני כן יכול למנוע ממך לקפוץ ולקחת אותי איתך. יש פה שאלה של העניין של המרחב הציבורי. ואיזה דברים חלים במרחב הציבורי? האם בשם לצורך העניין, העניין הזה של חובת החיסון, אנחנו פוגעים באופן אנוש בזכויות של אזרחים ואזרחיות, או שאנחנו אומרים, אנחנו, אוקיי, מתוך הבנה שבעצם כדי לצאת מהמצב הזה אנחנו צריכים שגם אם יתחסנו, אנחנו נעודד אותם, אנחנו נתמרץ אותם, אנחנו נסביר. אז יפה, זה היה תמרוס הכי גדול. ברגע שאני אומר, מקומך לא יעיתי, זאת אומרת שאם יש עכשיו חתונה או מסעדה, אתה לא תשב איתי במסעדה כי אתה מסוכן ואתה מסכן. זכותך לגיטימית המלאה, לא להתחסן, תתקבל ותישאר בביתך. אז אפשר לעשות עם בדיקות, בדיקות שבועיות, בדיקות יומיות, אני לא יודע. ומי מממן את זה? אני צריך לשלם את הבחירה שלך שלא להתחסן? זכויות הפרט הן חשובות, אבל נדמה לי שפתאום זכויות הפרט הן הרבה יותר חשובות מזכויות הכלל. זאת אומרת, זכותך לקדוע חור בספינה, כי אני לא יכול למנוע ממך את הזכות לקדוע חור בספינה, וזכותי לצלול איתך עמוק עמוק בטיטניק. אני מבחינה רעיונית, אני פשוט חושב שיש גם לקרב אלה שמתנגדים, או שיש להם כל מיני סימני שאלה לגבי טיב החיסון ולגבי האירוע עצמו, אני חושב שזה קולות שצריך להאזין להם, להקשיב להם, כי בסוף לא הייתי רוצה להיות במקום שכולנו עדר אחד שהולך ועושה הכל, גם הקולות האלה הם סופר משמעותיים. אני רוצה ברשותכם עוד עניין מורכב שנתקלנו בו אתמול, כלומר, מי אוכף את תנאי התו הירוק הזה שבכניסה לבתי עסק? המשטרה אומרת, אנחנו הודענו מראש שאנחנו לא נהיה אלה שנאכוף את תנאי התו הירוק, והם בעצם מפנים את זה לעיריות, הם אומרים, קחו אתם את הפקחים שלכם ואתם תאכפו את הבדיקות, אז זה כרגע נופל קצת בין הכיסאות. בואו נעשה סדר חברים, יש לנו כרגע מטרה אחת בכל המגפה הזאת, להגיע ל-23 בחודש, עם משק פתוח, עם כלכלה פתוחה, עם שמיים פתוחים, עם תיירות פתוחה, עם הכל פתוח. כשנעבור את הבחירות, ב-24 לחודש נדמה לי, אנחנו כבר כנראה נחזור לאחור. זו המטרה. ברגע שהמטרה בניהול המגפה, ברגע שהמטרה בניהול המגפה היא מטרה פוליטית, זאת אומרת שכל הסתרת המגבלות, כל הצול החגור, כל ההפקרות שהיום קורית, כאשר אין דין ואין דיין, פתחו את הכל, אין אכיפה על כלום. אנחנו יודעים שיותר מ-80% מהמבודדים לא מקפידים על בידודים. אנחנו יודעים כאשר אנשים לא מקפידים על ההנחיות, והכל פתוח, ואף אחד לא בודק באמת אם יש לך תו ירוק או אין לך תו ירוק. כל המטרה הזאת נועדה לקחת אותנו לקראת כינוסי הבחירות, לקראת יום שלישי בשבוע הבא. ביום רביעי אני מניח שאנחנו נשמע זמירות שונות לגמרי מאותם חברי הממשלה משמאל ומימין. אז אני כן רוצה להקשות עליך ולשאול אותך בכל זאת, כשאומרים לך שלמעלה מ-90% מהאוכלוסייה הבוגרת בישראל מחוסנת, שרוב האנשים התחסנו, למה לא לפתוח? אנחנו רחוקים את זה. רק 90% מהאוכלוסייה בני 50 ומעלה, 60 ומעלה, אותם אנשים בסיכון. עדיין יש לנו אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה שלא התחסנה, ושיושבת כנטל על הצוואר של כולנו, ובגלל שבגללה אנחנו לא יכולים לצאת לחופשי מהמגבלות הללו, וגם ילדים שלא יכולים להתחסן משלב זה, ונשים בתחילת ההיריון, יש גורמי סיכון שעדיין אנחנו מסכנים אותם. תראו מה קורה בבתי הספר, כאשר אנחנו לא מחייבים את המורים להתחסן, לא מחייבים את עובדי ההוראה להתחסן את הצוותים, והילדים שלנו, רק הבת שלי עכשיו נמצאת כבר בבידוד השני ברציפות שלה. אז אני רוצה לשאול אותך, אבי, כי מהצד השני, כל הזמן לחצו לפתוח, בעלי חדרי הכושר, בתי הספר, ההורים שרצו להחזיר את הילדים שלהם ללימודים, אז אתה יודע, האמת היא כנראה איפשהו באמצע. אני מסכים עם יאיר לגבי זה שבעצם השיח הזה, שזה הופך להיות משהו מאוד פוליטי, שהכוונות זה 23 במרץ, ושזה הכיוון. זה קודם כל מגביר את החוסר האימון שיש, אוקיי? אני הלכתי לקניון, הלכתי למסעדה, אף אחד לא שאל אותי לגבי תו ירוק, אף אחד לא בדק אותי, וואו. נכנסתי, וזה היה, כולם רוצים לחזור לשגרה, כבר נמאס להם. אפשר להבין את זה, כן? אבל כאשר אנחנו באים ושואלים את הציבור,
איך אתם פועלים, ומה נדרש מכם, ואנחנו רוצים שיהיה איזושהי מחויבות שלהם, אנחנו גם צריכים לקחת בחשבון שהשיח הפוליטי מאוד מאוד פוגע באימון של הציבור. ולא בכדי יש אנשים שפשוט מסרבים לשמוע להנחיות, מסרבים ללכת להתחסן, כי הם חושבים, ויש להם אולי במידה מסוימת של יש להם על מה לסמוך, שזה, כל השיח הזה אינו אלא פוליטי. קוראים לזה ממשלה פריטטית. ברגע שגנץ אומר, בוא נפתח הכל. אני לא יודע. בגלל אינטרסים פוליטיים, כל אחד מנסה להראות לבייס הפוליטי שלו כיצד הוא גבר וגיבור גדול. אז כן, הממשלה הפריטטית הביאה לתוצאות, הערות, האסון האלה, מהגל השלישי, אני חושב. אבל אני לא הייתי רוצה להאשים את הממשלה הפריטטית. לא, הם לא הסכימו על שום דבר, צריך להגיד את הדברים. יש פה פשוט עניין התנהלות קלוקלת. של מי? לצד הממשלה, אוקיי? יפה, ממשלה יש לה גם שמאל וגם ימין, ממשלה פריטטית, אנחנו צריכים להאשים את כולם, אני חושב, באופן שווה. ובתווך גם הציבור שפשוט פרק כל עול, ראינו את מסיבות פורים, ראינו מה היה, גם הציבור חייב לא להיכנס לשעננות ולא לחשוב שהכל בסדר והמגפה מאחורינו, אבל בואו נעבור לעניין הבא. לאחר שעשה את הבלתי יאמן והביא מיליוני חיסונים לישראל, ראש הממשלה נתניהו החליט על העברת חיסונים עוטפים למדינות זרות. זה לא הגיע על חלל ריק. מדינות בעולם מתחננות לישראל שתספק להן חיסונים, ממש אור לגויים. המטרה כמובן הייתה שזה ישמש לנו לרווחים מדיניים. התבשרנו אתמול שנפתחו שערי שמיים. גנץ פנה במכתב לראש הממשלה שבו כתב שהוא מבקש לקיים על כך דיון בקבינט. אני מצטט מהמכתב, אם אכן מדובר בצורך מדיני חשוב, יש לאפשר את העברת החיסונים. כן, שר הביטחון בני גנץ פנה היום במכתב אל ראש הממשלה נתניהו ואמר כי הוא מוכן לקיים דיון בקבינט על העברת החיסונים למדינות זרות, והוא גם כתב, אם אכן כך הדבר, הוא מוכן לשקול את העניין הזה. מה אתם אומרים על זה? או למה לא אפשרו את זה קודם? אני לא מבינה. אני חושב שכל העניין הזה של החיסונים ולהעביר את זה למדינות אחרות, קודם כל, אנחנו צריכים לדאוג שכולם פה באזור הזה התחסנו, שזה כולל את הפלסטינים שנמצאים פה לא רחוק מאיתנו. מחסנים גם אותם. שגם אותם צריך לחסן. התחילו אתמול, ממש אתמול התחילו לחסן אותם. ונדמה שיש פה איזשהו סחר בכל מה שקשור לחיסונים. ובעיני יש פה משהו ברמה ערכית, משהו מאוד מאוד פסול, אוקיי? האם צריך לקחת את החיסונים האלה והתחיל לחלק אותם? אני לא יודע. אבל כן, אני חושב שצריך להתנהל בזהירות. ואני מאוד שמח בעניין הזה שבני גנץ מציב סימני שאלה וקורא לקיים דיון על הדבר הזה, ולא שנתניהו ייקח את זה ויתנהל לזה באופן עצמאי. אז אני רוצה לשאול אותך, יאיר, אבל מדובר, כך אומר לפחות ראש הממשלה, בחיסונים שהם עומדים לפוג תוקפם עוד חודשיים שלושה, ואם אזרחי ישראל יש להם די ויותר חיסונים, למה לא להעניק כמה אלפים לכאן או לכאן בשביל הטבות מדיניות כאלה ואחרות? אני מוכן לומר בצורה די ודאית שהמכתב הזה לא נשלח. בדרך כלל המכתבים הללו נועדים ליצור איזשהו ספין או לשרת את צורכי התקשורת. זה מכתבים שבדרך כלל נשלחים אל כלי התקשורת בהעתקים סודיים עוד לפני שמגיעים לנימן שלהם. גם הסיפור של גנץ פתאום שהוא מתעורר, כבר היינו כמה סבבים סביב הדיון הזה לגבי פלסטינים. אני מבין את השיקולים לכאן ולכאן במבצע החיסונים, ואתם יודעים מה? אני רוצה לומר משהו. אני חושב שלא בהכל אני מבין. זאת אומרת, אני חושב שאני לא מבין את כל השיקולים של ראש הממשלה נתניהו בשבתו כראש ממשלת ישראל באשר לחלוקת החיסונים. כן, אני דורש שקיפות. כן, אני דורש שדברים לא יעשו במחשכים. אבל כן, אני סתומך היום, אחרי שאני יכול לתת את הקרדיט לנתניהו, שר הבריאות ולממשלה, ובכלל לקדוש ברוך הוא, על עברת מבצע החיסונים בישראל ועל המבצע הלאומי הזה, שאם יש אילו שיקולים של לנהל אולי איזשהו סחר של אינטרסים עם החיסונים ולהעביר אותם למדינות זרות, אם זה משרת את האינטרסים של מדינת ישראל, אני חותם על זה. אז בעניין הזה, אני דורש שקיפות, אבל אני לא ממהר ליצוק חמאס נגד ובוא גם נזכיר שהגבילו את המכסה לעד 5,000 חיסונים למדינה, זה ממש כלום. אם זה נותן לנו אחר כך הטבות מדיניות, אני אומרת למה לא. אז בעניין הזה, אולי שווה לשאול, למה מדינת ישראל לא מנצלת את העניין של החיסונים, אפרופו העניין של עזה, כדי לקבל מידע לגבי השבועים שנמצאים שם, כדי להחזיר את גופות החיילים הדר גולדי ואורן שאול, אברה מנגיסטו, אישה מסייד בג'ומה אבו ענימה, למה לא משתמשים בזה? אם רוצים להשיג הישגים מדיניים ומדברים על החיסונים כי איזה אמצעי להשיג דברים כאלה, אז למה לא משתמשים בזה? כדי להחזיר, אגב, אני רוצה להגיד לכם, שגם הפסיקו עכשיו לחסן את מבקשי המקלט שנמצאים כאן בינינו, כן, שנמצאים פה, והפסיקו לחסן אותם. למה? היה חיסונים בלדינסקי, לא? עכשיו, רק לפני מספר ימים, פרסמו שבעצם משרד הבריאות הפסיק את העניין הזה של החיסונים. אני לא מבין למה עושים את זה, אני לא יודע מה ההתנהלות
או מה הרעיון שעומד מאחורי זה, אבל אם יש חיסונים שתכף פג תוקפם, אז אפשר לנצל את זה למשהו שאפשר להשתמש בו גם בנושא הזה. אני חייב לומר, במציאות אוטופית הייתי שמח לבוא ולומר שלא צריך לחסן את המסתננים, אבל זו לא המציאות. המציאות היא כרגע... למה שתרצה להגיד דבר כזה? המציאות כרגע היא שזו מגפה, וכולנו מדביקים אחד את השני, וכאן מדובר כן. בשלום האנושות ובשלום העולם. ולכן מסיבות אומניות ובכלל, גם מסיבות תועלתניות כאלו ואחרות, חייבים לחסן את כל מי שימצא כאן במדינה, בין אם הוא מסתנן, בין אם הוא פלסטיני שנכנס לתוך שטחי מדינת ישראל, כולם חייבים להיות מוגנים מפני הקורונה. אז ממש אתמול גם התחילו לחסן את העובדים הפלסטינים שנכנסים לישראל, אבל בואו נעבור לעניין הבא. אני השנה הולך להצביע לליכוד, לאמר בנימין נתניהו. תראה מה עשה למגזר, לכל המזרח התיכון. עשה לנו שלום עם כל מדינות ערב. הוא איש שהביא 4 הסכמי שלום למדינת ישראל. גם החיסונים שהביא לארץ, שכל העולם רוצה את החיסון הזה. כל מה שצריך, לא חסר לנו כלום. הוא היחיד מבין ראשי הממשלה שהיו, שהשקיעו במגזר הערבי. רק הוא היחיד שרוצה לתמוך במגזר שלנו ורוצה לשלב אותנו בחברה הישראלית. ביבי מנסה לעשות הכל שיוריד את הפשיעה בחברה הערבית. כן, ראש הממשלה נתניהו מעלה הילוך בקמפיין השטח, חורש על הערים הערביות, אתמול היה בנגב, היום באבו גוש, רואים אותו ככה ממש פונה לציבור הערבי. השאלה אם הוא באמת יצליח להביא את הקולות האלה, כי כרגע מצבת הסקרים של הליכוד עדיין יציבה. רמת כן. הציניות של נתניהו פשוט מרחיקה שחקים, כאילו זה למה? זה מטורף. כי ראש ממשלה שמכהן, כי ראש ממשלת ישראל, ברצף מ-2009, שכל פעם שמגיע מערכת בחירות, אז פעם הוא הולך לאוכלוסייה הערבית, פעם בנגב, פעם נפגש עם הקסים, עם הקהילה האתיופית. זה מה שעושים בקמפיין בחירות, לא? עכשיו אני מבטיח לכם, תכף, הנה, שירית יהודי אתיופיה יעלו לישראל, אולי פגש גם עם הגרנש מנגיסטו. אגב, זה אכן קרה, ממש היום שמעתי, שמחר מגיע עוד גל עלייה מאתיופיה. אם הייתי חושב לרגע באמת שיש פה מאחורי דברים... גדי אברקן, סגן השר, נו בסדר, סגן השר אמר היום בבוקר שמחר מגיע, ממש שנתניהו עמד בהבטחות שלו לקהילה. אז אני חייב להגיד פה, זה לא נכון, זה לא נכון כי עובדה, כן? עובדה. שאלה שממתינים לצורך העניין באתיופיה, שירית יהודי אתיופיה, נמצאים שם שנים, 15-20 שנה. הגיעו השנה מאות אנשים. אתה יודע, אבל כל שנתיים מוצאים עוד שירית הפלטה, בסוף כבר לא יישאר שירית פלטה באתיופיה, כי כל האתיופים ילו לישראל. אף פעם לא שמעתי, מעולם לא שמעתי, שמדברים על סגירה של יהודי צרפת, או יהודי בלרוס, או קנדה. אני שמעתי כל שנתיים מבטיחים שהנה המאה האחרונים. אבל אבי, הגיעו השנה מאות עולים. הגיעו, תודה באמת לזה שהם עשו טובה, כן, שהם הביאו הכריזו להביא 2,000 במסגרת ההסכם שלהם, הממשלה פריטטית, כן, של כחול לבן והליכוד. אבל נשאלת השאלה, למה אנחנו שומעים את הקולות האלה בעיקר ביום של הבחירות, בתקופה של הבחירות, ויום אחד אחר כך, הדבר הזה נעלם מסדר היום הציבורי. אז אני אגיד לך את הסיבה. כן? בואו לא נהיה תמימים. בואו נדבר רגע פוליטיקה. פוליטיקה זה שלטון של כוח, זה שלטון של מי נותן את המנדט. והיה, אני בכלל לא חושב שהסרטונים של נתניהו והניסיון של נתניהו לחבק את החברה הערבית הוא מאוד מאוד פסול או מגונה. אני חושב שאם נתניהו כפוליטיקאי יראה שיש לו בייס פוליטי, שיש לו אלקטורט בתוך החברה הערבית, הוא יהיה הרבה יותר מחויב אליה. ולכן הקריאה של נתניהו לבוא לחברה הערבית ולומר לה תצביעו לי, היא קריאה נכונה, כי והיה ונתניהו ביום שאחרי הבחירות ובסופו של דבר, כל הפוליטיקאים עושים את זה, פותחים את הקלפיות, בודקים איפה נמצא הכוח שהצביע לנו, ואותו אנחנו נשרת. כן. אם החברה הערבית תצביע לנתניהו, אני בטוח, ואני לא תמים, אני בטוח שהעניין של ממשלת כן. הליכוד לשרת את החברה הערבית יהיה גדול יותר אבל... מאשר החברה הערבית, תצביע לרשימה המשותפת של ראש האופוזיציה. יאיר, אבל חייבים לדבר גם על העובדות. ממשלת הליכוד הזאת, כלומר, בנימין נתניהו מתהדר בעובדה שהוא פתח 9 תחנות משטרה למגזר הערבי, שהוא נתן את התקציבים הכי גדולים למגזר הערבי אי פעם, כלומר, הדברים האלה נעשו, ואולי צריך לברך על זה שהוא, המגמה מ-2015 של הערבים נוערים השתנתה לחלוטין. ועכשיו זה הושטת יד, עכשיו זה שילוב בחברה הישראלית. אולי זאת המגמה שאנחנו צריכים לברך עליה או לייחל. הבעיה שלנו פלסטרים, זאת אומרת, ההשפעה בשטח היא כל כך איטית, ונדרש הרבה יותר, יש לנו פה בעיה של קבוצה, של מיעוט אתני, מיעוט דתי בתוך מדינת ישראל, יש פה בעיות אמון מאוד מאוד קשות, בעיות של שיתוף פעולה, של חוסר רצון לשתף פעולה. יש בעיות של הפשיעה, של פוליגמיה, אתה יודע, יש עוד אין ספור בעיות שאפשר לדבר עליהן. ועוד אחת משטרה קשה מאוד לתקן, אני חושב שייקח הרבה הרבה שנים, זה לא עניין של ג'ק רובינסון, או איזשהו קסם, שפתאום הכל יהיה טוב יותר. אני אגיד לכם אבל מה טוב בכל מה שניתן עושה, כי בעיניי זה תעלול פוליטי, קמפיין ציני
מהנימוכים ביותר שראיתי. היית במה אבל, טוב. לא, אבל אני אגיד, כאילו, מה בכל זאת טוב, שיש פה סוף סוף לגיטימציה לחברה הערבית. סוף סוף אפשר לשתף איתם פעולה, סוף סוף אם לא מוקצה, סוף סוף אם לא, נו. אז סוף סוף הגיע הזמן שגם 20% מהחברה הישראלית יהיו שחקן מרכזי בפוליטיקה, ואני מדבר גם הסיפור עם מנסור אבאס לצורך העניין. כן, אני חושב שכל ממשלה, אגב, כל אלה שקוראים תיגר על נתניהו, צריכים לבוא ולהכריז שהרשימה המשותפת היא שחקן לגיטימי ביותר בהרכבת הממשלה הבאה. שחקן לא לגיטימי לחלוטין, זה שחקן שלא מייצג ולא נאמן לכללי השלטון וכללי המשחק. אם יש ממשלה שרוצה להיות ממשלה ציונית, לאומית, ערכית, ברשימה המשותפת לא יכולה להיות חלק ממנה. ולכן, גם החרדים לשיטתך גם החרדים לא ציונים. הם שותפים למשחק, לפחות הם לא מוציאים. גם הם שותפים למשחק. ואני חושבת שגם הציבור הערבי ראוי שיהיו לו נציגים. הציבור הערבי שותף למשחק. ראוי שיהיו לו. לא הרשימה המשותפת. כן, אבל לא כל... רגע, אבל תנו לי משפט. לא רק ערבים, לצורך העניין, שהלכו עם ביבי, הם לגיטימיים, אבל רק שמעתי ממך גזענות, רק זה היה חסר להאשים את ממשלת הימין בגזענות כלפי הערבים. אבל חברים, אני חייבת משפט, כי אני חושבת שהציבור הערבי ברובו כן רוצה לקחת חלק במדינה, והנציגיו ברשימה המשותפת כל כך קיצוניים, כל כך אנטי-ישראלים, וחבל שהם לא רואים באמת את הנציגות האחרת שכן רוצה להיות פה חלק מהחברה, ולא נאחזת בתרבות הפרו-פלסטינית. אבל זה שחוזרים על זה כל הזמן, שהרשימה המשותפת היא קיצונית. אנשים האלה לצורך אנשים מגעגע ומדדה זה. מי שמגיע לכנסת רואה את העבודה שהם עושים, גם בנושא של חינוך, גם בנושא של תעסוקה, זה שכל הזמן צריכים אותם. אז אולי באמת כדאי שיעבדו יותר בשביל הציבור שלהם ופחות במלחמה במדינת ישראל. בואו נעבור לעניין הבא. יש להניח על השולחן עבור הדור הבא את שאלת קצב הילודה במדינת ישראל. כל ילד הוא ענק, הוא נהדר, ואני רוצה המון נכדים. אני רוצה שלנינים שלי יהיה עולם טוב שחי בשלום עם סביבתו. תודה. שר החקלאות אלון שוסטר מכחול לבן קורא להגביל ילודה. מה קורה פה? אני אומרת, אולי יש מקום להגביל תמריצים לילודה, את זה אני יכולה להבין, אבל להגביל ילודה? מדהיג מאוד, אם בשמאל יקשיבו לו, בסוף לא יהיה כאן שמאל. זה דבר מזעזע לשמוע את זה, ואני אגיד לכם למה זה מזעזע אותי שמדברים על צמצום ילודה. כי זה מה שקרה עם עולות מאתיופיה, שנתנו להם זריקות של דפו פרוברה, שצמצום של הילודה, ושאני שומע דברים כאלה, זה מזעזע אותי. ממתי בכלל מנהלים שיח כזה של לצמצם ילודה? כלומר, זה שיח שלא מתקבל על הדעת, ואני מקווה שהוא חזר בו מדבריו, ואני מקווה שאף אחד לא מתכוון באמת לתת לזה לגיטימציה. אולי זה שיח החדש הפרוגרסיבי, שרואה תמיד מדרג בדברים האלה, ליברלי, להיות נאור יותר ולשמור על העולם. אין בזה שום דבר נאור, יש בזה דבר מטומטם שלא יכירנו. כשאני גם חושבת שאם הוא היה מנהל שיח על לא לתת תמריצים לעידוד, תמריצים לילודה, כמו מה שקורה במגזר הבדואי למשל, תקציבים, זה שיח שיש לו מקום, אבל הגבלת ילודה זה כבר ממש לא קשור כאן למדינת ישראל, שדווקא מעודדת ילודה, אבל יש לנו עוד נושא אחד חם לפני סיום, אז בואו נעבור אליו. הוצאנו היום דוח שמפריך את העדויות המרכזיות בחוברת של שוברים שתיקה על צוק איתן, סדרה של עדויות שקריות גם על פעילות של חיילי הנחל, גם על פעילות של חיילי השריון במהלך המבצע. השיטה הזאת של ארגוני הפרוקסי האירופאים שפועלים פה בישראל לנסות לפגוע בחיילים באמצעות עדויות שקריות כביכול על פשעי מלחמה, זמנה תם. אנחנו לוקחים את האנשים האלה לבית משפט, ייקח אותם לדין אזרחי, והם יצטרכו לשלם את מלוא המחיר. כן, ארגון עד כאן חושף את השקרים שהפיצו בארגון שוברים שתיקה על חיילי צהל לאחר מבצע צוק איתן, והם מוציאים דוח מפורט כנגד 111 העדויות המסולפות של שוברים שתיקה. נזכיר, לאחרונה גם הוגשו שתי תביעות לשון הרע על סך כמעט 4 מיליון שח כנגד שוברים שתיקה. אז מה יש לכם לומר על זה? בלי להיכנס לתוך העניין עצמו, אני חייב להגיד שיש איזשהו עניין שאשור להוציא את הכביסה מלוכלכת החוצה כל הזמן. יש איזשהו שיח כזה, כן? הכל צריך להישאר פנימה בתוך הזה. ואני אומר, לא, אנחנו לא צריכים להתבייש בדברים. אם אנחנו עושים דברים טובים, טוב מאוד. עושים דברים לא טובים, זה גם חלק מן העניין. הרבה פעמים אומרים שללכת לכל מיני מוסדות בינלאומיים או לעשות בנאום של מאבקים, זה דבר פסול ולא נכון. אבל הרבה פעמים רק דרך לחץ מבחוץ
מצליחים לכל איפה שינוי. אתה בעצם טוען שהנרטיב של שוברים שתיקה, בסופו של דבר אפשר לנהל כאן דיון אקדמי, על האם נכון לחבש את הכביסה המלוכלכת בחוץ או לא, אבל שהכביסה נקייה ואתה מטנף ומלכלך אותה בחוץ, והיא נקייה, זה פייק, זה שקר. תראה, אני לא מדבר על זה שלצורך העניין שקרים. אבל בואו נדבר על הפיל שבחדר. אם יש שקרים, אז צריך לדעת להתמודד. אני חייבת אבל לתת לכם דוגמה, כי אחד מהעדויות שמפרסמים שם עד כאן, ירון זאב למשל, חייל שריון שהעדויות שלו פורסמו בעילום שם, על ידי שוברים שתיקה, תיאר איך הוא יורה על חפים מפשע, והוא אומר כמו במשחקי מחשב לדבריו. משטרה הצבאית פונה אליו, לוקחת אותו לחקירה בעקבות הפרסום, והתברר שלא היה שחר לדברים, שהדברים האלה לא קרו. אז להמציא דברים בשם, אם אתם שואלים אותי, הם מקבלים מיליונים מממשלות אירופה, הדבר הזה כבר הפך להיות ממש עסק כלכלי לכל דבר, פשוט להפיץ שקרים על חיילי צהל, או לקחת את התפוחים הרקובים ולהציג איזשהו מצג שווא שכך נראה צהל, בעיניי פה הבעיה. אלו אנשים בזויים, אבל את יודעת מה מטריד אותי? פחות מטריד אותי הפעילות הבזויה והגזענית והאנטישמית שהם מנהלים נגד מדינת ישראל. מה שמטריד אותי יותר, שאת הזעקה ואת המחאה אנחנו שומעים רק מימין. יש תחושה כאילו בשמאל מנסים לצופף שורות ולא לצאת נגדם חס וחלילה כדי לא לפגוע בחזית. אני רוצה לשמוע הרבה יותר אנשי שמאל שיהיו ישרים, שיהיו ערכיים, שידעו להגיד ולומר את האמת עד כאן. זה שאנשי שמאל לצורך העניין לא מקבלים את הנרטיב הזה, כן? והרבה פעמים את הפרופוגנדה והדלגיטימציה שהם מנסים לעשות לארגונים כמו שוברים שתיקה, לא הופך אותם לפחות אזרחים טובים, ולא הופך אותם לציונים פחות טובים, אוקיי? החבר'ה האלה בסוף, אני גילוי נאות, מכיר לא מעט מהחברים האלה, אני אומר לכם שאנשים שבסוף לא, העניין מה שמניע אותם, זה לא חס וחלילה לפגוע בחיילי צהל, ולא לפגוע במדינת ישראל, אלא להוביל פה לאיזשהו תיקון, תוך ראייה של הסבל של מה שקורה, לאותם אוכלוסיות שנמצאים, תחת השליטה של ישראל. הם אגב חוזרים ואומרים כל הזמן שהם נאבקים במה שנקרא בכיבוש. כלומר, לא באמת מעניין אותם עכשיו ועמות המוסר של צהל, אלא בשם אג'נדה פוליטית, הם לוקחים חיילים שמוכנים לטנף על צהל, שמוכנים לספר שהם עשו דברים לא טובים, בשם קידום האג'נדה הפוליטית של הארגון. הכל פוליטי בסוף, כאילו בוא נתמם, גם העניין הזה פוליטי, ברור שזה החלק המרכזי הוא פוליטי, אבל יש פה רעיון מאחור הזה, יש פה אג'נדה, והאנשים האלה שרואים את הסבל, כן, של האנשים שנמצאים להגדרתך אינם תחת כיבוש, להגדרתם תחת כיבוש, כן, של אנשים שנמצאים בסבל תמידי, אז כן, צריך כדי להוביל שינוי, מדברים על הדבר הזה. הבעיה הגדולה היא שהם לא רואים את הסבל של הצד הזה, הם תמיד משרתים את הנרטיב של הפלסטינים, הם בעיניהם פלסטינים, הם לעולם לא יצליחו לראות את הסבל של אמא שכולה מהיהודיה, של ילדה יתומה, בצד שלנו, תמיד נדמה שהם יראו את הסבל של אמהות המחבלים ולא אמהות הנרצחים. זה לא נכון, זה לא נכון, זה לצייר אותם כאילו ליבם גס במשפחות שלהם, ביהודים, כי מה? כי בסוף אלה זה חבר'ה יהודים, ליבם גס. כמוך, כמוני, למרות הספק שמטילים בי, כן, שגם שירתו בצהל, שעשו המון דברים טובים, כן, שבסוף כן רוצים לתקן את העוול שיש כאן, זה לא שם רק, נגד המדינה, וכאילו לצייר את זה, אני רק יכולה להגיד שאני, כמי ששרתה כלוחמת, כואב לי, שאני הייתי צריכה לסכן את החיים שלי כדי לא לפגוע באוכלוסייה האזרחית, ואז אנשים כאלה הולכים ומוצאים את דיבתו של צהל. וצריך לזכור שאנשים האלה כמו חליטל, גם להם שירתו והיו קצינים, ועשו דברים. לא, צריך לדעת לומר גם מה עשו, צריך גם להעמיד קווים אדומים. לא ייתכן שברוח הפלורליסטית מותר לומר הכל, גם אם אלו שקרים איומים, וגם אם הם פוגעים במדינת ישראל דה פקטו, אסור לקבל את זה. שקרים, זה אמור להיות מחוץ למשחק, ודברים כאלה צריך להתמודד עם זה ברמה החוקית, אם יש שקרים כאלה. ברמה החוקית צהל שופט חיילים. צריך להתמודד עם הדבר הזה. צהל שופט חיילים, מעמיד אנשים לדין, מי שסרח עומד לדין, אנחנו הצבא המוסרי בעולם בלי שום צל של ספק, אבל אנחנו חייבים לסיים, אז אני רוצה להודות לשניכם, היה דיון מאוד מאוד מעניין. אבי ילאו, יאיר קראוס, תודה רבה לשניכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, אחרונה מיד אחר כך, נהיה עם המלצה ללוקיישן שווה לטיולים בסוף השבוע, שווה לכם לחכות, כבר חוזרים. חזרנו, מזג האוויר מושלם לטיולים, ואם אתם מחפשים איפה לטייל, לאן לקחת את הילדים, בבקעת הירדן מזמינים אתכם לפסטיבל בקעה ירוקה עם שלל סדנאות ופעילויות. שלום לבתל מזרחי. היי, שלום, ערב טוב. טוב, אז אם את מביאה אותנו עד בקעת הירדן, בואי ספרי לנו מה קורה שם. אז ככה, קודם כל אני מארגון קדמה, זה ארגון שמתעסק ביישוב צעירים בגבולות ובספר, ואנחנו פה ביחד עם עוד ארגונים, ארגוני צעירים שפועלים פה בבקעה,
יזמנו ביחד מיזם מדהים מדהים, הבקעה מהממת בתקופה הזאת של השנה, הכל ירוק ומקסים. יזמנו ביחד מיזם שנקרא בקעה ירוקה. אנשים מגיעים לפה מעבר לנוף המדהים שיש פה, יש פה עוד פעילויות, יש פה פיתות והכל לפי ההנחיות והכללים. וכשאת אומרת פעילויות, בואי ספרי לנו במה מדובר. אז יש לנו סיורים במאגר תרצה, שזה נפתח במיוחד בשביל המיזם הזה. יש לנו פה גם, מה שאנחנו גם רוצים זה לעודד פה את כל העסקים שפה בסביבה. אז גם אנחנו בקשר איתם, ויש לנו תחנות מידע בפצאל ובצומת אלון, ששם אפשר לעצור, ויש פרוספקט עם כל החנויות שנמצאות פה בסביבה. אז מי שרוצה להגיע לטייל, איפה אפשר למצוא את המידע, איך מחפשים, איך מוצאים את הסדנאות השונות? אז אפשר למצוא אותנו בפייסבוק, אנחנו בפייסבוק נקרא בקעה ירוקה, אפשר להיכנס שם, יש שם את כל הפרטים, ופשוט מדהים ומקסים, פשוט בואו לטייל, צאו מהבית, אחרי שאנחנו שנה שלמה בתוך כל הזומים. אולי בואו נראה קצת חלק מהתמונות של מה שקורה שם בבקעה, כן, אנחנו איתך בטל. אז אחרי ששנה שלמה אנחנו נמצאים בתוך כל הזומים, והילדים לומדים או לא לומדים, או יש סגרים, פה זה במקום פתוח, בעבירה פתוחה, אין מה לפחד מחס וחלילה הדבקות וכאלה, כי הכל באמת פתוח, גם יש כל כך הרבה מרחבים, אז אתה יכול להגיע לכל מקום, גם בלי שיש יותר מדי אנשים, גם אם מלא אנשים יבואו, וזה בעיקר לנפש, וגם לבוא ולעודד פה את הבקעה, שגם היא בקורונה הזה היה גם להם קשה, לבוא לחזק פה עסקים, ויש, זה מרותם עד כמעט כוכב השחר, ואפילו גם יותר רחוק מרותם. מדהים. באמת, זה חוויה. גם לחזק את בעלי העסקים, גם לראות קצת טבע, ווין ווין לשני הצדדים, בתל מזרחי מארגון קדמה, תודה רבה לך, תודה. בשמחה, תודה רבה. זהו, אנחנו סיימנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר באותה השעה. תודה רבה לכם שצפיתם.